אז אתה מכוון את הבן אדם? לא, לא, לא. הוא כבר חווה את ההבנה. אני רוצה, את יושבת בעבודה? כן. אני אומר לך, תשאלי, האם זה משעמם לי או לא משעמם לי? שמרתי, נשאלתי, לא עוזר לי. בסדר? ואז אני אומר, ועכשיו אני יודע שאת לא באמת שאלת, שלא באמת חשבת. אז איך אני מוכיח לך שלא באמת חשבת? אני אומר לך, את גם מרגישה את זה שאלה? את אומרת לי, לא. אומר לך, אז למה יש פער? אז השאלה שלך, למה יש פער בין החוויה לבין ההבנה, היא תביא אותך להבנה מה עוד לא שאלת נכון. ואז שתשאלי באמת גם תחביא את זה. את הבעל זה במילה, גם תקבלי את התשובה שזה אחד. יש לי שאלה לגבי זה. הפער הזה שאתה מדבר עליו, וברור שיש שם פער, כי אם אתה אומר שאנחנו כבר בין כל בכל זה מחובר החוויה והשכל, אז זה החפיף וזה הטפלון הזה שאני חווה, כי בעצם בנקודת אמת שלי... מה את רוצה לשאול? מה השאלה בסוף? השאלה בסוף... מה עושים? לא מה עושים, אין מה לעשות. אז מה השאלה? השאלה היא כאילו... מה הקטע? מה הקטע של מה? לא, לא מה הקטע. אין מה לעשות, את אמרת, אין מה לעשות. אז מה השאלה? אין מה לעשות. אז מה השאלה? אז למה אני פה? לא יודע, תשאלי את עצמך. אין מה לעשות. אז מה השאלה שלך? מה עכשיו שאלת? את עכשיו דיברת? אבל מה לעשות? את עכשיו מדברת? את עכשיו מדברת? מה השאלה? מה רצית לשאול? לא יודעת. יפה. מה עושים שאלה? היא... רצתה לבטא בתוכה את המחשבה שאין פתרון. אני הראיתי לה, ובצד האמת, אם הייתה בטוחה שאין פתרון, היא לא הייתה מדברת על זה, היא לא היית פה. את פה כי את לא בטוחה שאין פתרון. את רצית לבטא את זה שאת חושבת שאין פתרון, אבל אם היית בטוחה שאין פתרון, לא היית בא לבוא. שאתה יודעת תחושה כזאת ש... שמעת, אמרתי, אם היית בטוחה שאין פתרון, חבל לך על הזמן, היית הולכת. את אומרת, לא, אולי יש. יש לי פחד שמה שאני יודעת שאין פתרון, הוא לא עוזר, אז אני מתגזד פה. יש לי פחד כזה ש... אז לא יודעת בוודאות. יש לי פחד כזה קטן שאם אני לא... פחד זה טוב, עכשיו תבררי את האמת. הלאה. בא לאדם לוודא, רגע מה... כי כאשר... כן, כי כאשר... כי כאשר, הספק השכלי הוא אמיתי, אז גם הרגש חווה ספק אמיתי. ואם הרגש לא חווה את הספק, אז הוא אומר שגם השכל לא באמת נמצא בספק. כן, אז זה מה שכתוב, שאם באמת היה לך ספק אמיתי בשכל, אם באמת השכל שלך היה מגיע להשתוות בשאלה, גם הרגע שלך היה מגיע להשתוות. אוקיי, ועל האדם? ועל האדם, לחבר את השכל לרגע שלו, על ידי חיזוק השכל שלו. עד שהאדם באמת שואל ורוצה לדעת את האמת, האם באמת הדבר הוא כך, או אחר. לדוגמה, בן אדם שמשעמם לו, הוא צריך להתבונן פנימה, לשאול את עצמו, מה זה נקרא משעמם? מה זה נקרא לא משעמם? ואז הוא יראה ששיעמום פירושו תכליתיות. ואז הוא ישאל את עצמו, רגע, ומה בכלל תכלית החיים? יש תכלית או אין תכלית? כי אם אין תכלית לשום דבר, אז הכל משעמם. ואם יש תכלית לכל דבר, אז אולי שום דבר לא משעמם. אבל אם אתה לא מגיע לעומק הזה של השאלה, או לא שאלת בכלל את השאלה, אתה כאילו שאלת, לא באמת שאלת, לא נכנסת פנימה לתוך מהות השיעמום, מהות התכליתיות, מהות ההתחדשות, לא, אתה משעמם לי. נכון. בדקת פנימה, מה עומד מאחורי משעמם לי, מה זה? מה זה מייצג? ואז, כאשר השכל מבין את השאלה באמת, אז גם הלב מרגיש את השאלה באמת. וכאשר גם הלב של האדם באמת רוצה לדעת את האמת, אז האדם רואה את האמת, שהכל אחד וכולם. זאת אומרת, על ידי שתחזק את השכל שלך, ותשאל את השאלות יותר עמוק, יותר עמוק, יותר עמוק, גם הרגש שלך יהיה לו שאלות, הוא יחווה את השאלה יותר. רגש? ואז, כן, רגש. ואז כשתרגיש, כשבאמת תרצה לדעת בחוויה שלך, אז תקבל את התשובה שזה אחד. הבנו?